לדבר על הדבר הכי חשוב בעולם כולו, ביקום, הקול היהודי בבחירות בארצות הברית. איתנו נמצא עוד שתיים. עדינה ווגל אלון, מנהלת ג'י סטריט ישראל. ערב טוב, עדינה, מה שלומך? ערב טוב, בתחושת אופטימיות זהירה. אוקיי, למה? ג'יי סטריט מריצים מועמד? אנחנו תומכים בביידן. אוקיי, ולצידך אביטל לייבוביץ', מנכ"לית הוועד היהודי האמריקאי בישראל. ערב טוב, אביטל, מה שלומך? ערב טוב, מצוין. יופי, אז בואו נדבר רגע על הקול היהודי. כולם מדברים המון על היהודים, אני מתחיל עם אביגיל, עם אביטל ברשותך. אביטל, בסך הכל, מה האחוז של הקול היהודי בארצות הברית? תראה, אנחנו ביצענו גם ב-2016 סקר בקרב יהודי ארצות הברית, וגם השנה, ממש לפני חודש הסקר הסתיים, ואנחנו רואים פה איזושהי מגמה יציבה ואפילו מתחזקת למפלגה הדמוקרטית. כלומר, אם ב-2016 אחוז המצביעים היהודים לטראמפ היה 16%, ולקלינטון 62%, עכשיו ב-2020, כאמור, ממש עדכני ללפני חודש, אחוז המצביעים התומכים מהקול היהודי בביידן הוא 75%, ולטראמפ 22%. כלומר, אנחנו בהחלט יכולים לראות שהרוב המכריע של יהדות ארצות הברית, דרך אגב גם שנים רבות, מגדיר את עצמו כשייכים ותומכים במפלגה הדמוקרטית, ולכן בהיבט הזה אין באמת הפתעה גדולה פה. עכשיו, אביטל, את מדברת עברית צחה וזה יופי, ואני שמח, תודה רבה, אבל עכשיו שימי לב, בישראל זה נראה כאילו זה הפוך. בישראל כולם אוהבים את טראמפ, אולי זה הנתק שיש בין יהדות ישראל ליהדות ארצות הברית. דרך אגב, שתי המדינות היהודיות הכי גדולות בעולם, ישראל וארצות הברית. תראה, מספיק להסתכל על הדמוגרפיה של יהודי ארצות הברית כדי להתחיל להבין את שורש הבעיה, הרי זה לא ודאי מושתת רק על נסיבות פוליטיות. אנחנו מדברים על בין 5.8 ל-7 מיליון יהודים שחיים בארצות הברית. אגב, הקושי ממש ככה לאפיין את המספר המדויק נובע מהעובדה שחלק מיהודי ארצות הברית לא מגדירים את עצמם כיהודים, כלומר, הם יהודים על פי לידה, אבל הם מכנים את עצמם unaffiliated, ולכן זה באמת הפער. מתוך המספר הזה שאני אומרת לך, 15% בלבד הם אורתודוקסים או אולטרה-אורתודוקסים, כלומר 85% מכלל היהודים האמריקאים הם בכלל נעים על הספקטרום שבין קונסרבטיבים לרפורמים, למודרן אורתודוקס, לריקונסטרקשניסט. יש באמת פה מגוון, מנעד גדול של denominations, מה שנקרא, וזה כבר בסיס לחוסר ידע. היא תשאל ישראלי ברחוב, מה זה קונסרבטיבי, מה זה רפורמי, כנראה ששמונה מתוך 10 ישראלים יגידו לך, הוא לא יהודי, משהו בו לא קשור ליד. אבל אולי יש גם אינטרסים אחרים, ועדינה, הייתי רוצה לשאול אותך, בתור נציגת ג'יי סטריט בישראל, יצא פה לאחרונה הסרט התיעודי על אייפאק, את יכולה קצת להסביר מה קורה עם זה, מה ההבדל ביניהם, בין ג'יי סטריט לאייפאק, ולמה את אומרת בצורה כל כך אנחנו תומכים בדמוקרטים, ואתם בעצם לא מייצגים את הרוב בארצות הברית, אז את יכולה לפרט על זה קצת, להסביר לצופים? אני רוצה לוודא שאני מבינה את השאלה. כן, לא, אני פשוט הייתי רוצה שתסבירי קצת על ג'יי סטריט לעומת אייפאק, אוקיי? קצת לתת רקע, כי אני חושבת שבישראל יש איזושהי חוסר הבנה לגבי הארגונים האלה, וקצת לתת איזשהו רקע בסיסי כדי להסביר מי אתם לעומת מי הם. למה אתם תומכים בדמוקרטים ולמה הם תומכים ברפובליקנים, ואנחנו שומעים עליהם הרבה יותר, למרות שבעצם רוב יהדות ארצות הברית, כמו שעכשיו אמרו לנו, תומכים בדמוקרטים. אז זה בדיוק העניין. בעצם אנחנו ראינו, ג'ייסט הוקם ב-2008. טוב, אייפאק קיימת כבר הרבה זמן, אבל בסרט הזה, מה שאת מדברת עליו, רואים שאייפאק בעצם עבר איזשהו שינוי. ובזמן שהוא עבר את השינוי הזה, אז הקהילה היהודית-אמריקאית בעצם די נשארה אותו דבר. כמו שאביטל סיפרה לגבי הקהילה היהודית-אמריקאית, בערך 70% מהקהילה היהודית-אמריקאית מצביעה למפלגה הדמוקרטית, זו קהילה מאוד ליברלית, ובסופו של דבר אנחנו ראינו
הארגון לובי היחיד שהיה כוח בנושא הזה לא באמת השג את העמדות של הקהילה היהודית אמריקאית. אז לכן קם ג'י סטריט עם אג'נדה, לסיב אג'נדה של מה זה להיות גם פה ישראל ובעד פתרון דיפלומטי לסכסוך, שזה משהו שמאוד חשוב ליהודים אמריקאים. וגם אנחנו רואים כאילו מעל 80% מהיהודים אמריקאים רוצים פתרון של שני מדינות באזור. ואנחנו ראינו שבעצם איפאק לא עשה מספיק, הם אמנם אומרים שהם בעד פתרון שתי מדינות, אבל הם לא עשו מספיק כדי באמת לקדם את הדבר הזה. אז אנחנו הקמנו את J3 ב-2008, כדי להראות גם שיש עוד דרך להיות פרו ישראל, ושזה הרבה יותר משקף את העמדות של הקהילה האמריקאית. אז זה מאוד מעניין, מכיוון שכאשר אנחנו חושבים על גוף שמייצג את יהדות ארצות הברית, אנחנו חושבים על איפאק, אנחנו הרבה פחות חושבים על J3, ובעצם נשמע שאיפאק מייצג הרבה יותר דעות של יהדות ישראל, בעוד שג'י סריט את היהדות ארצות הברית. קיצור, מעניין, הסתירה הזאת. אני חושבת שזה יותר מייצג את העמדה של הממשלה, בסופו של דבר. ואנחנו רואים שהיהודים אמריקאים מרגישים שהם יכולים להיות, לתמוך בישראל, אבל גם להיות ביקורתיים לגבי המדיניות של ממשלת ישראל. וזה נושא מאוד חשוב, וגם ככה הדמוקרטים. הדמוקרטים הם תומכים בישראל, אבל הם מרגישים שאין סתירה לתמוך בישראל וגם לבקר את המדיניות שהם חושבים שהיא בסופו של דבר גם רעה לישראל ורעה גם לאינטרסים משותפים האמריקאים וישראלים. אוקיי, אני רוצה רגע ברשותך לחזור לאביטל. אביטל, כשאני מסתכל רוחבית על הסיפור מול היהודים ומול ארצות הברית וכו' וכו', ואני כן רוצה לשאול את השאלה, אחרי שכן דיברתי על different denominations ואנשים שלא מבינים מה זה different denominations or reforms or conservative, אני רוצה לשאול את השאלה הזאת בזהירות מאוד רבה, האם יכול להיות שבעצם בדרך שבה אנחנו מסתכלים באופן שונה גם על הבחירות בארצות הברית, בין ישראל לבין ארצות הברית, זה עוד יותר מרחיב את הקרע בין יהדות ישראל ליהדות ארצות הברית, או שהקשר בינינו חזק מאוד ויכול להתגבר על זה? אז תראה, קודם כל, יש פה נקודת אור בסקר שככה נגעת בה, שזה 86% מכל היהודים שהשיבו על הסקר, היו פה מעל 1,300 יהודים באמת מכל המגזרים, 86% חושבים שקשרי ישראל ארצות הברית עדיין חזקים וטובים. אבל בינינו, השסע בינינו ובין יהדות ארצות הברית הוא הרבה יותר עמוק מאשר הבדלים פוליטיים. כי כאשר יהודי אמריקאי הולך להצביע היום, בדיוק בשעות האלה בארצות הברית, אז מה שאכפת לו ועל סדר העדיפויות שלו זה לא היחסים עם ישראל או מדיניות החוץ של המועמד שעבורו הוא יצביע. אכפת לו מכלכלה, אכפת לו מחינוך, אכפת לו מרווחה. ישראל, זה לא שלא אכפת להם מישראל, אבל שהם הולכים להצביע, אתה חושב שאתה הולך להצביע. האם אתה מסתכל על יהדות התפוצות ומחפש את המצע שעוסקת ביהדות התפוצות אצל המועמד? בוודאי שלא, אז אכפת להם בנושאים שלהם, ולכן זה הרבה יותר עמוק ושורשי. הבעיה היא שאנחנו הולכים ומתרחקים, וחלק מהבעיה נעוצה גם פה אצלנו. ברור. בממסד הרבני. ברור. בממסד הרבני, בוודאי, אז צריך לדבר על זה. אני מזכיר את השר נפתלי בנט, שנמנע פיזית מלהגיע לחבר הנאמנים של הסוכנות היהודית. זה לא חדש, ובדיוק על הטווח הזה אני מדבר. אז השאלה היא, קודם כל יש פה פער של ידע. הישראלים פה לא יודעים מה זה יהדות התפוצות, מה זה יהדות ארצות הברית, מה זה אומר להיות יהודי. דרך אגב, כדי להיות יהודי בארצות הברית, ועדינה, אני בטוחה שתדע להגיד את זה, צריך לעבוד בזה, צריך להתאמץ, צריך ללכת לבית כנסת מתאים, צריך לחפש חלה ביום שישי, צריך לחגוג את החגים, ללכת לעשות מאמץ להמציא את הדברים בשביל החגים. זה לא כמו שאנחנו חיים פה והכל, אתה יודע, אווירת שבת, אווירת חג, אווירת פה, אווירת שם. עדינה, כשאת שומעת את מה שאביטל אומרת, ואני מסכים עם כל מילה של אביטל, ואני גם מסכים עם מה שאת אמרת, ואני, את יודעת, אני רוצה באמת לשאול אותך שאלה, כי אני מכיר את הארגונים, אני מכיר את העבודה שלהם, יש לי אפילו vested interest בארצות הברית, במיוחד בטוסון, אבל השאלה שלי היא באמת קריטית בעניין הזה. למה התפיסה של היהודים פה בישראל היא כל כך אנטגוניסטית, גם לג'יי סטריט, גם לאיפאק, אבל בעיקר, פחות לאיפאק, אבל בעיקר לרעיון הזה של יהדות כתרבות כשמנסים לקדם אותה בארצות הברית.
אני רוצה פשוט גם לחזור לעוד איזושהי נקודה, למה יש גם פער שגדל, שבסופו של דבר, שאם מדברים גם על הקהילה היהודית אמריקאית שמאוד לא אוהבת את טראמפ, ורואים שביבי נתניהו מחבק את טראמפ ויש להם קשר נפלא, אז אני חייבת להגיד שזה גם מוריד מהאהדה כלפי ישראל, וגם מצייר את הישראלים באיזשהו צורה מסוימת שאולי לא באמת משקף את כל הישראלים. אז זה אני אשים בצד, שהחיבור הזה בין טראמפ ונתניהו לא באמת בצד טוב לפער הזה שהולך וגדל בין יהודי ארצות הברית לישראל. אבל אני חושבת שבסופו של דבר שמסתכלים על העמדות של הליברליות, אנחנו, יהודי ארצות הברית זה מאות. זה מיעוט שחי בתוך הרבה מאוד קהילות של אנשים בארצות הברית. אנחנו יודעים מה זה להיות מיעוט. ופה בארץ זה בדיוק ההפך. אנחנו, היהודים הם הרוב, וזה משנה באמת את התפיסת עולם ואיך שהם מסתכלים על הדברים. ואני חושבת שהגישה של יהודי ארצות הברית זה משהו שמאוד קשה היום לישראלים להבין אותו, ומאוד קשה גם שרואים בראש ממשלה כמו נתניהו שהולך לקונגרס ונועם נגד הסכם הגרעין באיראן, ורואים באמת שרוב הקהילה היהודית אמריקאית צמחה בהסכם עם איראן. רוב הקהילה היהודית אמריקאית גם צמחים, שוב, כמו שאמרת, בפתרון שתי מדינות, גם לחזור לחזק את היחסים עם הפלסטינים. כל הדברים האלה, זה מלחיץ את הישראלים, כי הם חושבים שזה רע להם, אבל אנחנו לא חושבים. שוב, אני גם חושבת, אי אפשר להכליל, כי יש גם עוד ישראלים שהם לא מרגישים ככה, והם גם יכולים מאוד להזדהות עם העמדות של הקהילה היהודית אני רוצה ברשותכן להודות לשתכן, עדינה ווגל אלון, מנהלת ג'סטית ישראל, אביטל ליבוביץ', מנכלית הוועד היהודי אמריקאי בישראל. מאוד נעמתם לי, תהנו מערב בחירות, ואני בטוח שנדבר שוב אחרי שנדע את התוצאות. תודה רבה לשתכן.